בעניין הזה אנחנו משוחחים עם ניר חסון, כתב עיתון הארץ בירושלים. ערב טוב לך. ערב טוב, הדס. על פניו, ניר, אמורה להיות תמיכה אוטומטית של נתניהו בליאון, שהיה גם מנכ"ל משרדו? כן, על פניו כן, למרות שמי שקצת מכיר מה שקרה בין ברקת לבין בנימין נתניהו בחודשים, בשנה האחרונה, לא מאוד מתפלא על כך שראש הממשלה לא מביע תמיכה בליאון. אנחנו יודעים שיש ירח דבש בין השניים. אני מזכיר לך שביום הבחירות, בבוקר הבחירות הכלליות, ברקת היה האיש שהצטלם לצד נתניהו. כמה חודשים מאוחר יותר ברקת היה זה שהעביר החלטה על מתן גשר גדול על שמו של אביו של ראש הממשלה. אבל זה לא שהוא תומך בברקת בריש גלי. זה לא שהוא תומך בברקת, למרות שאני חושב שאפשר לנחש שראש הממשלה היה רוצה בהמשך הכהונה של ברקת. אנחנו יודעים את זה מכל מיני רמזים שאנחנו מקבלים. מובן שיש לו פה, יש לו בעיה עם המפלגה שלו, כי המפלגה שלו הולכת עם ליאון, לפחות באופן רשמי. הסניף הירושלמי של הליכוד. וזו הבירה, וזה חשוב, זה לא סתם בחירות מוניציפליות של איזו פריפריה. חשוב מי שעומד בראש רשות ירושלים מבחינת גם הבחירות הכלליות. ללא ספק, ללא ספק, זה מאבק, אני חושב שזה המאבק המוניציפלי הכי מעניין שיש לנו בבחירות האלו, וללא ספק זה קרב גדול, ודווקא בגלל זה היצרים פה חזקים והאינטרסים חזקים, ודווקא בגלל זה יכול להיות שראש הממשלה לא רוצה לתת את הפרס הזה במרכאות, את ירושלים, למי שהוא חצי שותפו, חצי יריבו בתוך המפלגה, וזה אביגדור ליברמן. ניר, מה מידת ההשפעה של שתיקתו של ראש הממשלה? זה שאלה טובה, מאוד קשה לדעת. אני מזכיר לך שבבחירות הקודמות הליכוד רץ תחת הסלוגן הליכוד בירושלים וקיבל מנדט אחד מתוך 30. מאוד קשה לדעת כמה באמת זה משפיע. אין ספק ששני המועמדים היו רוצים את התמיכה של ראש הממשלה. יש בזה איזושהי יוקרה, יש בזה איזו חשיבות תדמיתית. אני לא יודע כמה אלקטורלית, כמה הדבר הזה הוא משמעותי, כמה בוחרים אומרים לעצמם, טוב, אם ראש הממשלה אמר, אז אני הולך להצביע. זו שאלה טובה שאף אחד לא יכול להשיב עליה. מה אומרים הסקרים? אני מניח שיש לזה משקל מסוים. כל הסקרים שאנחנו ראינו, ברקת מוביל באחוזים ניכרים, אבל גם כל הסקרים, חייבים להדגיש את זה, יש ציבור גדול שלא משיב. שזה אנחנו משערים החרדים, שעדיין פחות או יותר יושבים על הגדר. זאת אומרת, זה נכון שברקת הוא יושב חזק על הסוס, אבל הסיפור עוד לא נגמר. כן, טוב, יש לנו 9 ימים להימורים, עוד 9 ימים נקבל את התשובות. ניר חסון, תודה רבה לך. אין בעד מה, תודה.